אריאל אלקין, נהג פורמולה, שרק בן 16, אבל כבר הצליח לרגש מדינה שלמה. הוא השתתף השבוע, מדהים פשוט. הוא גדול. הוא השתתף השבוע באליפות ארצות הברית, והוא הגיע למקום השלישי והמכובד, וברגע שעולה על הפודיום, הוא החליט לערוך מחווה פשוט מרגשת למען החטופים. תראה. אהבה. 33, trying to put the pressure now on Ariel Elkin. Elkin in the Inter MS car. He's already waiting for them at a great drive coming home in the third spot for Inter MS. Ariel Elkin, third spot today, his first podium. Running in USF Junior, well done for Ariel. Ariel, grab that trophy, drop that helmet down on top, and we'll get things underway. שתבוא הביתה מן הקור הביתה אל האור הלב יער שתבוא מבעד לדמעות תבחין באותיות לחופש נולד תתעטף לשיר לך בשקט נשיר לך ברוך ונחכה ונלטף א', מדהים שהוא הכין את הקסדה ב', מדהים שהם מרימים את הגביע שהם זכו בו והוא מרים את הקסדה עם ה... מראה מה באמת חשוב ב... מדהים, מדהים. בחור בן 16, אתה אומר. ילד בן 16, סך הכל, וכמו שאמרנו, כבר רגש מדינה שלמה. הוא גם אמר לאחר מכן, הוא סיפר שחבר מאוד קרוב שלו נמצא שם בשבי חמאס, ומהמחווה הכל כך מצמררת הזו, נתפלל גם שבעזרת השם נראה את כל החטופים כמה שיותר מהר. אמן.